אנחנו עומדים לעשות הצגה, ואתם עומדים להיות שחקנים בהצגה הזאת. הלו, אמא, אני לא יכול לדבר איתך עכשיו. יש הצגה עם מיכל. עוד מנה, פלפלים. קומו, תתעוררו. איזה פילים מדהימים. כשהוא הגיע הוא היה בשוק. כולם הסתכלו עליו. דבורה ענקית ירדה מהכוורת והתחילה לרדוף אחרי. איפה הטוסטוס שלכם? נענה את הטוסטוס! אוסף של חברים בכל מיני צבעים שאני אותם מאוד מאוד אוהב. הם כמו חברים, חבר'ה.